היי חבר'ה, שבוע טוב. אנחנו לקראת פתיחת שבוע המסחר חדש, ואנחנו נעשה את זה במספר שלבים. שבוע המסחר עדיין לא נפתח, ובכל זאת אני כבר מכין את הסקירה. בשבוע שעבר עד יום חמישי היורו דולר די עמד על כנו ולא זז, כאשר המיקוד שלי דווקא היה ביורו דולר. הוא עלה וירד, עלה וירד, ועד יום שישי קיבלנו פה למעשה נר אחד גדול, אשר לא שיקף למעשה שום תנועה במהלך השבוע. רק ביום שישי, צמד שדי התעקשתי עליו לשורטים, נראה שיצא לדרך. כך נראה איך שבוע המסחר הזה יפתח, לאור אירועי סוף השבוע, הפסגה באירופה, מה שקורה בממשלת פורטוגל, והגזרות החדשות בבריטניה שיכולות גם להשפיע על היורו. כרגע, ביום שישי, למרות הירידות, אנחנו למעשה רק מקבלים את האיתות השבועי, כאשר האיתות הזה הוא תלוי תנועה. אנחנו נכנסים ליום שני, בדרך כלל אני לא אוהב להיות יום שני מול המסחר, ונערך רק לקראת הצהריים, אך כאן כבר עשינו כניסה לטריידים על בסיס מיידי והוראות עתידיות, כאשר הוא יצא לדרך, וזה היה רק יום שישי בצהריים, והשארנו את הטריידים פתוחים לשבת, בשאיפה לראות המשך מהלך ירידות. הבריטי דולר בסקירות היה ללא ספק צמד שציינתי לא מהווה שיקולי לונג. זו הייתה ההגדרה, כאשר כן חשבתי שהיורו דולר אולי ירד יותר בגלל המבנה שזיהינו ביורו ג'י-בי-פי, אבל היורו ג'י-בי-פי היה לו מבנה שמבוסס על רמה שלא מצדיקה כניסה לטרייד, אלא רק היווה שיקול. היורו ג'י-בי-פי אכן ירד, ובתחילה אכן ראינו דווקא עלייה של הבריטי, לא חולשה של הבריטי, אבל בסופו של דבר הבריטי אכן ביצע עלייה, הבריטי דולר ביצע צניחה, ולכן היורו ג'י-בי-פי עלה. עדיין בטווח הארוך אני רואה את היורו ג'י-בי-פי לאפשרות ירידות. השאלה האם זה ינבע מדווקא ירידה חדה ביורו או חזרה התחזקות של הבריטי, כאשר איך שהגרפים נראים כרגע הנטייה שלי היא עדיין יותר ירידה בבריטי. דיברנו גם על הדולר פרנק ודיברנו על הדולר אינדקס. ראינו את פוטנציאל העליות בדולר פרנק, כאשר בשבועי הוא מתחיל לראות תקין, ולכן אמרתי שאם אני אעדיף טרייד במקום הדולר פרנק, אני אעדיף את היורו דולר, אבל ללא ספק גם הדולר פרנק ביצע מהלך יפה, כאשר גם היורו דולר, גם הדולר אינדקס, מתחיל לראות בדווחים הארוכים סביר לפוטנציאל עלייה, למרות עדיין אני מציין החולשה של הדולר. אמנם הבריטי דולר ירד והיורו דולר ירד והדולר פרנק ירד, אבל עדיין לא רואים איזה חוזקה משמעותית של הדולר. אנחנו רואים פוטנציאל להתחזקות הדולר, אך עדיין אנחנו לא שם ממש, אלא יותר רואים חולשה ביורו, חולשה בבריטי וחולשה במטבע השוויצרי, כי עדיין לא רואים את זה מתבטא באוזי. באוזי הספקנו לעשות לא מעט מימושים, בוודאי שגם שוחחנו על המצב בעולם ועל הצורך של יפן להערכות חדשה ובנייה מחודשת, כאשר הערכות הן בין 300 ל-400 מיליארד דולר עלות הנזק, שבוודאי תתבטא גם בסחורות, ולכן ראינו עלייה משמעותית במחירה, בין היתר עלייה משמעותית במחירי הסחורות בעולם. הצמד הגיע שוב פעם לרמת התנגדות, הספקנו לממש בבנדה היומית, כאשר לקחנו את מהלך הירידות עד למעשה לפני שבוע וחצי, והעברנו את הפוקוס ליורו. עד כמה שישמע מוזר, עדיין למרות העליות, כרגע בשלב הנוכחי לא הייתי בוודאי מצטרף למהלך העליות של האוזי, אין בו היגיון. אפשר לחשוב דווקא על יורו אוזי עוד הפעם, על סטרלינג אוזי לכיוון השני. הדולר קד לא מצליח לטפס בצורה משמעותית, ושוב גם זה נובע ממטבעות הסחורות, אבל בטווח הארוך הוא יושב בעמדה מאוד מאוד חזקה עם פוטנציאל איתות שבועי, ולכן כדאי להיזהר ולא לשלול חולשה של מטבעות הסחורות במהלך השבוע הזה, עדיין תיתכן חולשה שלהם. אני בשאיפה לראות את האוזי יורד, והשאיפה שלי לראות את האוזי יורד לא בהכרח נובעת מהרצון שלי להצטרף לאוזי, אלא בהערכה שבמידה והוא ירד אולי נוכל כן לראות התחזקות של הדולר,
ואולי זה אכן יעזור לדחיפה משמעותית סוף סוף של היורו בצורה חדה למטה, כאשר כאמור בגרף השבועי אנחנו מקבלים עליו כבר איתות שורט. הבריטי סיפק את המהלך היפה ביותר, הגדול ביותר, החזק ביותר, כאשר גם כאן אני בשאיפה כרגע לראות פוטנציאל להמשך ירידות, כאשר שישבור את התחתית האחרונה הזאת שהוא התיישב עליה בצורה יפה. הבעיה שהוא כבר הגיע לשלב של מחירות יתר, וזה יכול להוות בעיה למי שלא בטרייד בשיקול האם להצטרף או לא להצטרף. דווקא יורו דולר, למרות הירידות שלו, בהתאם לתחזית ובהתאם לטרדים שהיינו בהם, משקף עדיין פוטנציאל להמשך ירידות. ולכן אני שוב הייתי, כפי שציינתי, ממשיך למקד כרגע את תשומת הלב שלי בצמד הזה. לסיכום, כרגע בלא מעט אגפים אנחנו המתנו בסבלנות לאפשרות שהדולר יתחזק. ראינו אותו לכאורה מתחזק בחלק מהאגפים, ובחלק מהאגפים לא כל כך, כאשר זה בעיקר מול הקיבי הניו זילנדי והקנדי, מטבעות הסחורות. לא לשלול אפשרות שיתחזק שם. האוזי הגיע לנקודה בעייתית, הקיבי עלה לנקודת תיקון, אני כרגע לא מצטרף לאף מהלך. המהלכים העיקריים שאני אהיה בהם, כאמור, זה היורו והבריטי, שאני למעשה כבר נמצא בהם כמה ימים, כאשר המיקוד שלי ימשיך להיות אפשרות להמשך ירידות מבחינתי ביורו, ואנחנו צריך להמשיך ולבחון האם אכן זה קורה. כרגע יש עליו איתות שבועי, עדיין השיקולים עליו הם שורטים, ואני בשאיפה לראות את המהלך שלי ממשיך ומתפתח, כאשר לאורך כל הדרך אנחנו ממקמים הוראות עתידיות ושאיפה לתגבר את הטריידים. נמתין למתיחת המסחר, נראה איך השבוע זה ייראה, נראה איך היום ייראה לקראת פתיחת המסחר, ואני אמשיך לעשות את ההחלטות שלי. מחר אני לא אהיה כאן כל היום מהבוקר, ולכן גם לא תעלה סקירה, אני אחזור מאוד מאוד מאוחר בלילה. אני משאיר כרגע את הטריידים שלי פתוחים, כאשר שוב כאמור הטריידים היחידים שיש לי במערכת הם על הבריטי ועל היורו, כאשר בעיקר המיקוד שלי כאמור הוא על היורו, בשאיפה לתפוס כאן מהלך שאני אוכל גם לתגבר אותו. אני דווקא כן שאהבתי לדשדוש, ובאמת קיבלתי את הדשדוש הזה, על מנת שהכלים הטכניים יוכלו להפשיל לכדי מהלך סביר. אני מאחל לכם שבוע מסחר מוצלח. יום שלישי בבוקר נעלה סקירה מסודרת, נראה איך השוק ייפתח. בינתיים הוא עושה את מה שאנחנו רוצים והולך איתנו. אני עדיין מתרחק מהיינים, למרות שבהרבה מהיינים אני עדיין רואה את פוטנציאל הירידה, ודיברנו גם על היורו יין ודיברנו גם על הקנדי יין, על המשך דווקא ירידות למרות העליות, רק הצמדים האלה לאורך ימים ארוכים תקועים, ולכן אני כרגע נמנע מלגעת בהם. אז כאמור, יורו דולר, בריטי דולר, דולר פרנק, לא מעט מהלקוחות של החדר הקולי נכנסו דווקא לדולר פרנק שביצע מהלך עליות מרשים, איתות לא הכי יפה, ללא רמת תמיכה, אבל הבחירה שלי הייתה דווקא יורו דולר. בינתיים עשה מהלך נחמד, אני מצפה לראות יותר. שיהיה לכם שבוע טוב, שבוע מסחר. אני מזכיר לכם חבר'ה, תוכנית פורקס מאסטר ישראל, אתם מוזמנים להצטרף. שבוע מסחר כאמור מוצלח, אני אפגש ביום.